האם, אתה יודע, כולם שם זה משפחה, אתה יודע, יש שם אח אחד, ענל, נדמה לי שמו שהוא שחקן במכבי, באחי נצרת, והוא יותר מבוגר בכלל ממונס בשנתיים, אבל אתה רואה כל המשפחה, אתה יודע, זה רואה חשבון, ומהנדסים, יש שם מהנדס אזרחי, וקבלנים, משפחה מאוד מבוססת, כולם באים לקטע הזה, כל יום ראשון, לראות את מונס. לראות את המשחק של דבור. אגב, חוץ מהחברים שמגיעים, אתה יודע, במדי גרסופרס, מול באזל, אימות הצמרת בשוויץ, וגם אתה היית שם. בואו ונראה. אנחנו בשכונת ביר אל אמיר בנצרת, ביתו של מוחמד עבד אל-קאדר, הסבא של מואנס דבור, שמשחק היום בסט ג'קובס, באזל נגד גרסופרס. מואנס דבור פותח בהרכב, 8 שערים שלו ב-10 הופעות. אהלן, אהלן. ברוך הבא. אהלן. סבא עבד אל-קאדר, זאת האמא, מנהל. כן. זה האח. אהלן. תשמע, בשביל המשחק לצערים, בחור מגיע מנצרת. נצרת קדושה לנצרות, אתה יודע, זה בכלל בשבילם חגיגה. הוא שהוא המשיח. כן. המשיח של החגבת. תגיד לי סבא, שאתה ראית אותו בנצרת שחק. האמנת שיום אחד ישחק בסנט ג'קוב, אתה יודע, כמה, 35, 36 אלף צופים? מאז שיוחאי אייל, הבחור הזה זה עולם אחר, ידוע מההתחלה, שמי שראה אותו, כל הזמן הצביע עליו. זה, יש לו עתיד גדול, רק אירופה. בואו, מעל השער! ייתן עוד עונה אחת כזו, בוא נכל אירופה תרוץ אחריו, נכון? ברור, נכון, נכון. תראה, הם שוכבים עליהם, זה לא להאמין. פה התחיל לדרוך פעם ראשונה על הכדור. שאז היה מגרש כדורגל של מכבי אחי נצרת, אמרו שהוא כישרון טוב, שהוא הכישרון הכי טוב במחלקה, והוא יהיה משהו. הנה זה בא דבור, כן, זה נפנים! לא ממעיט מההישגים של אביבו, של ברקוביץ', של אוזנטל, של אלי אוחנה, אבל התחלה כזאת לא הייתה לשום שחקן ישראלי. תשתית וירבול, דה ישראלי דבור. דחקנו שנתיים באותה קבוצה. הוא היה חלוץ ואני הייתי בלם. בעזרת השם הוא יהיה בליגה האנגלית, בארסנל. מה זה? ספיחה. כל פעם שמישהו הולך למונס, אז הוא אומר, אמא תשלחי לי ספיחה. הנה, דבור, עושה כמעט את הראשון! האמא שלך. אמא שלך לא, היום בעזרת השם, זה ניצחון מתוק. מה הוא כתב? אמא אוהבת אותך, וגעגעת אלייך. מה שאת אומרת זה קדוש בשבילי. דבור, כן! 9 משחקים, 8 שערים, מונס דבור. כל מה שהוא מפקיע והולך למעלה זה של אבא שלו. ברור. קאסם דבור נהרג בתאונת דרכים ב-10 לחמישי לפני 5 שנים. זה מה שאבא, זכרונו לברכה, כל הזמן היה רוצה ממנו שיהיה באירופה, שישחק טוב. דבור בתוך הרחבה, הנה הזדמנות, כן! מגיעים לשם, אירופה, כסף גדול, מתחילים, אתה יודע, כל אחד מתחיל להשתגע. זה לא כזה. זאת אומרת, הוא לא רוצה שיהיה לי מקרה כזה, כל הסכנים הישראלים שהלכו לחצי שנה ושנה וחזרו פה, אמר לי, אתה לא מכיר את הנכד שלך? אמרתי, לא מכיר. אמרתי, לא חלה, אמרתי, אללה סהל עלי. בוא נקווה שמואנס יהיה יותר גדול מנג'ואן. נג'ואן היה בחור, يعني רוצה כאילו לחיות יותר מאשר לשחק כדורגל. ופה העסק הפוך. מצב מסוכן, שטוקר עכשיו לא בנבדל, אחת אחת! גול, גול. מבחינתי, אני אומר לו, סבא, אתה צריך לשמור על עצמך, אתה צריך לא להסתכל יותר בלמעלה, צעד צעד. אתה בסך הכל ב-21. רק מרווים את הראש ואומרים, אללה יחפך לו יחלי. אלא יברך שישמור אותו. זה טול, 1-1. אף בבאזל מצליחה לחזור בפיגור מול מונס דבור וחבריו. נו, איך המסכמת? בסדר, משחק, עשה מה שעליו. זהו. פסיקו, זה בסדר. אמנם לא כבש, אבל עדיין זה נשארנו באותו מקום. כולנו מחזיקים לו אצבעות. הכנף המתוקה, יש ריח עדיף. עכשיו אני אתרכז בכנף. הכנף המתוקה, אני זוכר את האור הבהיר.
20 שנה אחר כך. חלת טוב, ראיתי. אוף, חבל, הזמן. האמא שם יש לה ידיים, אתה יודע, האמא של מואנס, סוף הדרך. לא הצלחתי לאכול, טוב שרק צילמו, אתה יודע, 4 דקות. תגיד, ואני מבין שהמשפחה עומדת איתו בקשר יומיומי ממש. תשמע, יש אחיו סטודנט שנה שישית לרפואה בצרפת, ומרחק מציריך 1.5 שעה מהמקום שהוא נמצא. הם מתראים לפחות אחת לשבוע, כל אחד נוסע. על האחים גם ימשיך לעבוד שם, הוא הולך להתמחות בכירורגיית עיניים, וזה יעזור למואנס כל עוד הוא יהיה באזור הזה. יש לו גם עם ריקן, יש לו באמת מערכת יחסי קרובה איתו, על אף תדע שמגרשי האימונים שריקן הוא בתוך העיר ומואנס פעמים מחוץ לעיר, אבל עדיין הם שומרים. יש שם גם הקהילה מאוד מחבקת אותו, הוא מאוד מרוצה שם, מאוד מאוד מרוצה. והמשפחה בטוחה שהוא יצליח באירופה. המשפחה דואגת לו, הסבא שהוא קבלן בניין, משפחה של קבלני בניין, אמר לי, תקשיב, אנחנו מנהלים לו את הכסף, הוא לא ישתולל שם. אנחנו דואגים לו לעסק, כאשר הוא יפרוש, עוד 10-15 שנה הוא יפרוש, הוא יבוא לכאן ויהיה לו פה עסק להמשיך את חייו. כך שבאמת, מפקחים, גם כל מיני אחים נוסעים, הדודים נוסעים, כל הזמן קשר. מלי, שעל פי ההתחלה שלו שם בגרסופרס, ההצלחה מובטחת לדבר. הוא מדהים את, מדהים את כולם, אתה יודע, אני גם רואה כמה הוא חשוב במגרש, לא מבחינת ההבקעה של 8 שערים. אתה יודע, מה שהוא עושה בהגנה, כחלוץ, כמה שהוא שומר, הבלגן שהוא יוצר ומסייע לשחקנים אחרים, משחק הראש שלו, צריך לשפר, עובדים איתו על הקטע של הריצה, הוא עדיין, בגלל שהתחיל מאוחר כדורגל, אין לו את הריצה של כדורגלן, גם את זה הוא ישפר. אין לי ספק שהוא יצליח. נקניק או צדיק? נקניק או צדיק, אתם מחליטים. אוהדי הפועל תל אביב הניפו את...